שי שמש, מפקד נפת גליל מערבי בפיקוד העורף. אנחנו נמצאים כאן באתר של נפילה ביישוב מורשת. לפנות בוקר נפלה כאן רקטה אחת במרכז הרחוב. התושבים ביישוב קיימו את הוראות פיקוד העורף ובהישמע הזעקה נכנסו לתוך המרחבים המוגנים ולתוך הממדים, ולשמחתנו בנפילה הזאת אומנם נגרם נזק רב אך לא היו נפגעים כלל. עשינו סריקה בכל הבתים ברחוב וברחובות הסמוכים, אין נפגעים ללא סריקה, והכל בזכות נשמות להוראות פיקוד העורף על ידי התושבים. אנחנו קוראים לכל התושבים בגזרה נשמע להוראות, נשמע הזעקה או התראה, להיכנס למרחב מוגן ולהמתין 10 דקות ולאחר מכן אפשר לצאת.